שמחה רוטמן הוא מעריץ גדול של הפיכות משטריות. הוא למשל חושב שהדמוקרטיה ההונגרית לא נמצאת בנסיגה. דמוקרטיה בהונגריה איננה בנסיגה. השופטים בהונגריה הודחו בגלל שהם פעלו נגד הדמוקרטיה. שמחה גם אוהב להמשיל משלים. דיברת על הדוגמה של להט"בים? יש לו משל אחד על אופה, שלא רוצה למכור עוגה ללהט"בים. למה? כי זה פוגע לו ברגשות הדתיים. לחייב את בעל העסק שמזמינים ממנו עוגה להכין אותה, בעל העסק נפגע. מבחינת שמחה זה ממש בסדר. לא למכור עוגה, או להשכיר דירה, או חדר במלון, הוא בטוח שככה זה בדמוקרטיה. גם ויקטור אורבן לא אוהב למכור עוגות ללהט"בים. אז ב-2012, רגע אחרי ההפיכה המשטרית, עובר בהונגריה חוק חדש. נישואים יכולים להתקיים רק בין גבר לאישה. הציבור מבין את המסר. בשנים הבאות, להט"בים מוחרמים מתפקידים ציבוריים, מסדרות טלוויזיה, ספרים מוחרמים ואפילו צבעי הקשת. ב-2018 מבטל בית האופרה של בודפסט הופעות של בילי אליוט כדי להגן על נפשם של הילדים. ואז, ב-2020, אורבן הולך על החוק שמסכן את מעמדה של הונגריה באיחוד. תכירו, התיקון התשיעי לחוקה. Mother is a woman, the father is a man, and leave our kids alone. גל של שנאת להט"בים שוטף את הונגריה. מאז ועד היום מוצאים להט"בים מחומרי הלימוד, אסור להראות אותם בפרסומות, ואסור להראות לילדים את דגל הגאווה. עד שלפני שבועיים, הצעת חוק חדשה. שכנים מוזמנים להלשין על הורים להט"בים לילדים. עכשיו תראו איזה צירוף מקרים. בתוך 155 החוקים של ההפיכה המשטרית, מסתתר חוק אחד קטן. תכירו, פ-134-25, חוק התאמת תפסים ממשלתיים. בירוקרטיה. מי אחראי עליו? שותף לדרך של שמחה, חבר הכנסת אבי מעוז. בעקבות הסתה כנגד ערכי היהדות ותורת ישראל, ראוי שהתפסים הרשמיים של מדינת היהודים, מדינת ישראל, ישקפו את ערכי המשפחה לפי המקובל ביהדות ובעולם במשך אלפי שנים. לאור האמור, מוצע לקבוע בחוק כי בכל טופס ממשלתי בו נדרש לציין את שמות ההורים, יירשם המונח שם האב ושם האם. וזו בחירה דמוקרטית לגיטימית, אם כי לא ליברלית. היום, החבורה הזאת חוזרת לכנסת עם 155 חוקים. ומה שהם עדיין לא מבינים, זה שאנחנו פה, ואנחנו מוכנים.